המילה respite פירושה הפוגה. למשל, תחשבו על חייל שמחליט לעשות הפוגה של יום או יומיים משדה הקרב וקופץ לנוח בבית. איך נזכור? דבר ראשון שנעשה זה שנהפוך את פי לבי. רספייט? רספייט. תכלס, זה גם יכול להסתדר עם זה שאנחנו נמצאים במזרח התיכון. ו... אל-פי! פא, פא, פא! ועכשיו, הכל כבר מסתדר לנו פיצוץ. למה? כי את רספייט נהפוך עכשיו לרסט בייט. ומה זה רסט בייט? אם לא אותו החייל ממקודם שהולך לרסט בבית ועושה הפוגה. כך שברור שרסט בייט שווה ערך להפוגה. אם נעמלק את כל מה שהיה לנו, אז נזכור שרס בייט שווה הפוגה, כי רס בייט, רס בייט, רסט בייט, לנוח בבית, הפוגה. אגב, אם תהיתם, אז עבדתי על הסרטון הזה במהלך שירות במילואים. אולי בגלל זה הוא יצא בסגנון קצת צבאי. טוב, אז עכשיו כשאתם יודעים מה זה רס בייט, אני אומר, תעשו איזה הפוגה, שתו קפה, אולי תראו איזה סרטון משעשע. אתם מוזמנים כמובן לעשות לייק, שייר, סאבסקרייב וכאלה, ונתראה בסרטון הבא.